אני אספר סיפור נוגע ללב על מערכת ג'נרית מגלין שמטפסת על הר ועוברת מסע של קבלה עצמית. המשחק מאוד ריגש את הצוות שלנו ואנחנו ממש רוצים לנסות לתרגם אותו ובאמת לעבור כל אתגר אפשרי כדי שנוכל להציג אותו בעברית בצורה הכי יפה שאפשר. זה גם אולי הפרויקט הכי מושקע שלנו כי עכשיו באמת נדבר על מה שהיה מעורב בפרויקט הזה. אז אני עשיתי בעיקר את העבודה של הדרגון הסלסט, בגלל זה אני אדבנצ'ר. התוספת היה הרבה יותר דרמטית ואישית, כאילו בטרנים של הרמש לא דיבר. במסגרת קשר, מועד של דברות בהם, מרבה יותר סלנט בשביל ראשוני נמוך, אבל גם יש מול שם שמדברות עם הרבה מילים גבוהות של בשביל ראשוני נמוך יותר, והייתי צריך באמת כאילו לדעת איך לדרגם את מול זה. סוף טוב המשחק שאתם רואים פה. היה קטע ספציפי איתה, היא אומרת את פתגם שהיה מאוד קשה לתרגם עברית, אז מה שעשיתי, אני חשבתי על משפט שלה לגמרי, אבל משפט שלה שהיה לו את אותה משמעות, שהוא דיבר על אותו דבר. אפשר לשאול איזה משפט? כן, אני לא זוכר את המשפט המדויק, אני חושב, באנגלית נראה לי זה היה you need to be a few calls short of a murder to live on this mountain. אז מה שתרגמתי בעברית, מה שכתבתי היה צריך להיות לך כמה מרגים יש לו קוראים לחיות על הער הזה. אז כאילו שני המשפטים הם כאילו רק שמדי שעשרת המספר חושב שהיא קצת משודעת. התרגום של סלסט מסמן גם את הפעם הראשונה שלנו, שינינו קודם, הסתובבת למשחק שתרגמנו. חלק מזה זה היה באמת לשנות את כיוון מפת הטקסט במשחק. אבל גם כן באופן מרשים, התופיר שלנו תרגם את סלסט קלאסיק, שזה ספציפית היה הישג טכני משמעותי בתרגום שלנו. זה מכיוון שעד עכשיו לא היו ממש מאוד עם השינויים לחלק הזה של המשחק. קלאסי, אז באמת היינו ממש לבד בקטע הזה, היינו גם יותר מיני כלים וזה. בסופו של דבר אבל התחלנו זה באמת לדעתי החלק הכי נושאי בפרויקט הזה. אז פרויקט זה מה שאתם כיוון שלא דברנו עליו עכשיו. Outcore Desktop Adventure, משחק ישראלי. נוסד לדבר שהוא ישראלי. ארטקור הוא משחק בטא פלטפורמה שמשלב דירקציה לשולחן עבודה של השחקן במחשב האמיתי. ובתוך המשחק יש כאילו מיני משחקים בג'אנרים שונים. המשחק עוקב אחרי נערה בשם נעמי שאיבדה את הזיכרון שלה ומנסה להשיג אותו חזרה בזה שמתארת בין עולמות. הוא נסע על ידי המפתח הישראלי דוקטור שינובי, שאנחנו דיברנו איתו קצת, שלנו את הרעיון של תרגום את המשחק שלו, והוא מאוד שמח לזה. הפעם בניגוד לשני הפרויקטים האחרים שלנו, אנחנו עובדים ישירות עם המפתח של המשחק. והתרגום שלנו גם משוחרר באופן רשמי, בסטים. כתוצאה מתהליך העבודה השונה הזה, אנחנו עובדים במסגרת יותר מקצועית ועם כלים יותר רשמיים שעבדנו איתם עכשיו. המשחק הזה היה ממש כיף, ממש מעניין, כולם אהבנו את זה ובאמת אנחנו שמחים על ההזדמנות הזאת לעבודה. כמו שאמר, אנחנו מאוד שמחים על ההזדמנות שיש לנו תרגיל משחק בצורה ראשית כזאת, בצורה שזה לא יהיה מאוד, שזה אם רק הולכים להגדרות, אז אפשר לבחור את האופציה לשחק בעברית ואני חושב שזה מאוד טוב ומאוד נוח שאתם משחקים וצריכים להיות ככה.
אני סרטי במשחק, אני מאוד אהבתי אותו, מאוד אהבתי את הסיפור, הוא היה מאוד מצחיק, ואני חושב שזה משחק מאוד טוב, בלי קשר אל זה שאני מתרגם אותו. אז זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה שהקשבתם. כמה לינקים, זה לינק לעמוד סטים של ארטקור. תראו את זה באמת, ממליץ מאוד, זה קצת ממש טוב. הנה לינק לשער הדיסקורד שלנו, שבאמת תצטרפו אליו, נדבר על באמת מה שבא לכם, וזהו, תודה רבה שהקשבתם. תודה רבה.